בוקר טוב, תגידי בוקר טוב לכולם. זה בלי שטויות, ציפי. תגידי משהו. יפה, נכון, כן, כן. כן, כן, יפה. נכון, בייבי. כן, כן. מה עוד? מה זה? כן. נתקע לך? מה נתקע לך? ציפור? דברי ציפי, תגידי, דברי. דברי. מה את עושה, מתיחה? מתיחות, בייבי? דברי. מה עוד? מה עוד? בוקר טוב, תגידי. כן. כן. בלי שריקות. בו. נו. בו, בוקר טוב. בוקר. בוקר. ציפה דריפה? מה זה פרפר? ציפה דריפה, נכון, יופי, אמר ציפה דריפה. תגידי, ציפה דריפה? תגידי, דברי. ציפה דריפה, ציפה דריפה, נו? זאת מילה חדשה, ציפי. נו, את יודעת לדבר? כן, דברי. תגידי מה שלמדת עכשיו. ציפה. נו. כן. ציפה. כן. ציפה דריפה. נו? ציפה דריפה? כן. נשי? נכון, כן. זה מיהו, מיהו. מי עושה מיהו? חתול, מה עושה? חתול, איך עושה חתול? חתול עושה מיהו, נו. פיפי. כן, טוב. כן, טוב. כן, טוב. ציפה דריפה? נכון, ציפה דריפה פמפמפוני. ציפה דריפה ציפה דריפה? נו. ציפה דריפה למפמפונית. ציפי טובה, אבל ציפה דריפה. ציפור? ציפה דריפה. כאן? ציפור כאן? כן.
כן, כן. ציפה דריפה. ציפה, ציפה. ציפיקה. איפה אימא? איפה אימא? ציפי טובה. כן. כן. אוי. אוי אוי אוי. תגידי אוי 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 ביידיש. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. דברי, דברי. קוקו? מיאו. מיאו. איך עושה חתול? איך עושה חתול, מיאו? איפה אימא? איפה אימא? איפה אימא? איפה אימא ציפי? מתוקה? דברי. ציפ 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 ציפי דריפה? ציפה דריפה? תגידי ציפה דריפה? יפה, כן. ציפי יפה. יפה. חזרי אחריי. ציפי יפה. ציפי טובה. לא, גם ציפי יפה. ציפי יפה. טוב. ציפי טובה. וציפי יפה. ציפי גם יפה. ציפי נמתחת. צריך. איזה יופי. את עושה מתיחות? כן, כן, בנדמה לי. ציפי, ציפה טובה? עוד משהו? עוד משהו, בייבי? ציפי טובה? ציפה דריפה? ציפה דריפה! ציפה דריפה! מושיקה. נשיקה. נו, תני לי נשיקה, כמו לאמא. תני לי נשיקה. אוקיי, די. גמרנו? עוד משהו? זהו? ביי ביי. הלו, ביי ביי. ביי ביי. יפה.